אדמור מסוחוצ'וב, בי שמואל מסוחוצ'וב. הוא אומר, שלושה כתרים נכתרו ישראל. שלושה כתרים. שלושה דברים שמביאים כבוד לעם היהודי. כתר תורה, אדם זוכה לכתר תורה. כתר כהונה. כתר מלכות. כמה חשוב כתר תורה, אדם יש לו תורה, מלא תורה, מלא תורה. דעת התורה הקדושה, יודע מה השם רוצה. יש לו פיקחות עיניים בתורה, יודע בכל מקום איך להתנהג, מה לעשות. כתר כהונה, בו בחר השם אלוהיך. כתר מלכות, אבל יש משהו יותר טוב משלושת אלה. וכתר שם טוב עולה על גביהם. כתר שם טוב. יש שם טוב. שם טוב יותר טוב מכתר תורה. יותר טוב מכתר כהונה. אין לו תורה, הוא יהודי פשוט. אבל יש לו שם טוב. אומר רב. וכתר שם טוב אומר אדום מסוחות שוב הוא כנגד המנורה. עשית מנורה. זהב טהור. מקשה, מהקשיים שלך בחיים, נעשה המנוע. דברים הלא נעימים שלך בחיים. דברים המצערים, דברים המאכזבים. הדברים המדאיגים, שם אתה עובד את השם, שם מגיע לך שם טוב. שם מגיע לך שם טוב. והארון הוא כתר תורה. מזבח הזהב הוא כתר הכהונה. שולחן הוא כתר מלכות. והמנורה היא כתר שם טוב. והמנורה היא אור שנתהווה משמש זית. ושמש זית הוא דבר הנבדל ונפרד חשוכה מנהורה ומרירום ומתוקה. שמש זית הוא מר. אם מזונותיי מרורים כזית, מוציא לנו שמן מתוק. מלכה זה מה שאומר בחיים, אתה הופך אותו למתוק. זה מתוק. זה טוב לי. זה טובתי. שם יוצאת המנורה התורה. שם יוצא השם טוב של היהודי. טוב שם? שם. שם טוב. שחותה איזה יהודי. יהודי עבדי אתה. אשר בך התפאר. אני אתפאר בך. ככה אתה מקבל. אתה מתמודד. הוא אומר אדמור מסוחוצ'וב, שהרי זית קשה לשכחה. והוא הפך החוכמה, והוא מר בטבעו. הפך החוכמה, אדם שוכח יכול להיות חכם, לא? שכחה זה סמך מהם. הפך החוכמה. הוא מר בטבעו. מר מאוד. ובקטישה וביטוש וסחיטה, קודשים את הזיתים, בוטשים אותם, סוחטים אותם, נפרד הטוב מהרע ויוצא שמנו, ושמן מפקח. אמרו שהוא רגיל בשמן זית, מחזיר לימודו של 70 שנה. אדם אוכל שמן זית, מה שזה לפני 70 שנה למד נזכר. 70 שנה. אבל הזית אבא שלו, אבא משקח, אברה מפקח. הבן שלו מפקח אותך. וקטישת הזיתים הוא פועל הדמיון לאיש המבטל דעתו ורצונו לשם יתברך. בטל לרצון השם, ככה אתה רוצה השם, גם אני רוצה ככה. אתה רוצה ככה השם? גם אני, מה שאתה רוצה השם, גם אני רוצה. מה אתה רוצה השם? שככה יהיה? ככה יהיה. אחד אמר לי, הרב, אני שותף עם מישהו במסעדה, כל מה שותח לשלוף, שולח אותי לשטוף כלים, כאילו אני איזה פועל ערבי במסעדה. מה, אני לא צריך לעמוד על הפס, לעמוד על הקופה, אני? ככה השם אתה רוצה, ככה אני רוצה. לא רב איתו.
לא מתווכח איתו. בוא נה, גם אני בעל הבית, מה את שולחת לשטוף כלים? לך אתה לשטוף כלים במזעד. אתה יודע, אתה עלוב לשטוף כלים, מה יש בזה? הכי כיף. זאב, תשוב, דבר עם השם, תעשי ישיר המעלות בינתיים. אתה עומד עם ציבור, אתה לא יכול לדבר עם השם. וככה אתה רוצה השם? זהו, זה, קבל את זה. בטל דעתו לרצונו של השם יתברך. זה הקטישה. משם יוצא השם זית, שם יוצא השם מן האוש. השם הטוב של האדם לשמיים. לא שם טוב פה בעולם הזה. שם טוב בעולמות העליונים. שם טוב יש לך בשמיים. למה? התבטל לרצון השם. זה מה שאתה רוצה השם. אני אמרתי, הוא לא רוצה. זהו, אני לא מעשה. לא רב. לא מתווכח. אז אמר לי, הרב, יש לי חנות. 7 שנים אני מחנה ליד החנות. פתאום בא בעל הבניין, המבנה, אמר לי, אתה לא חונה פה יותר, אתה חונה שם. 7 שנים אני מחנה פה. הלך איתו בית משפט? מה פתאום? ככה רצה השם, נגמר הסיפור. שם טוב. זה יותר מכתר תורה הזה. זה יותר מהכהונה. זה יותר מהמלכות. שם טוב. שם זית צריך. ככה איש המבטל דעתו ורצונו כלפי השם נפרדו ממנו כל הפסולת. והיא החוכמה. וזוכה לחוכמה נבדלת שהיא בלא פסולת. לכן, כל פעם שאדם בא לו איזה משהו לא נעים בחיים, הוא מקבל את זה, ריבונו של עולם. מקבל את זה. אם אתה רוצה ככה השם, גם אני רוצה. מה שהשם רוצה, אני רוצה. אני מרוצה. מרוצה השם, זהו, זה הכי טוב לי ככה. מקבל את הדבר הזה. לכן אומר בעל התניא הקדוש, אומר בעל התניא, ואלה שיש להם צער גדול בהשגת הפרנסה. שאנשים זקנים, עד שביא פרנסן, שמה שלהם יוצאת. יש לו צער גדול. והמנהל לא משלם לו, זה לא נותן לו את הכסף של העבודה שהוא עבד. הוא לא תבוא מחר, זה אומר לו, אין לי, זה הצ'ק שלו חוזר. עד שביא פרנסן, שמה שלו יוצאת, זקן. אז אומר הבעל התניא הקדוש, אלו שיש להם צער גדול בהשגת הפרנסה. בעמל ותרחות ומקבלים באהבה. אני אומר, יאללה, ריבונו של עולם, איזה עולם זה? תראה איזה, כך יושב כל היום, מביא מיליונים, אני כך עובד כמו חמור, מה אני? מקבל באהבה, זהו השם, זה מה שאני צריך בחיים. זה מה שממתק את הרוע שבי, זה מה שמוציא את הרוע שבי. מקבל את זה באהבה. מקבל הסכמה. לא הולך ממורמר לעבודה כל יום, אני נמאס לי מעבודה כבר, נמאס לי. הולך, עובד את השם, עובד, עושה מה שצריך לעשות. אומר בעל התניא, הוא טובה להם. יותר מאילו היו עובדים את השם בהתפשטות הגשמיות. גם אם היית לוקח אותו, שם אותו במערה כמו רבי שמעון בר יוחאי, ואוכל רק חרובים ושותה מים, בלי בגדים. אולי מגיע לכזאת מדרגה שהוא נמצא עכשיו, אומר בעל התניא, כי את כתר שם טוב עולה על כתר תורה. לקרוא לכם, מצטט לכם בעל התניא, טובה הוא להם יותר מאילו היו עובדים את השם בהתפשטות הגשמיות. הבן אדם בלי גשמיות בכלל, עובד רק את השם. לא אוכל, לא שותה, רק איך אומרים, פת במלח תאכל, מים במסורת השם. על הארץ תשען, חיי צער תחיה בתורה, תעמל. איזה צדיק. צדיק. הרב עדס, אין לו שום גשמיות. אין לו שום גשמיות, אין לו מכנסיים, אין לו. שם מעתקים במכנסיים שלו, מעתקים של מעדיק. אין לו כלום, אין לו. שום גשמיות אין לו. לא אישה, לא ילדים, לא בית מסודר, לא אוכל, לא פנסיה, לא ביטוח לאומי. לא קיפת חולים, כלום אין לו. יש לו רק את השם, פשטות הגשמיות.
אין גשמיות בכלל, אין. איש אלוקים קדוש. אומר בעל התניא, אתה יכול לעבוד באיזה מפעל, באיזה הייטק, באיזה סופרמרקט. ואתה יכול בדיוק כמו. איך? קבל כל הצער של הפרנסה באהבה. הכל מקבל באהבה. לא רב, לא מתכותב, קבל הכל באהבה. אלו שיש להם טרחון. כל יום בא פקח, רב איתך, תכניס את הסחורה, תוציא את הסחורה, ניתן לך דור, אתה מקבל את זה באהבה, לא מקלל אותו, לא כלום. בוא נראה שעולם הכל ממך באהבה. מהגמונית, כל יום רבים איתו, צעקים עליו, שוטרים, פקח. לא רבים אף אחד, חייך לכולם, הכל טוב, הכל טוב. קבל הכל באהבה. ואומר בעל התניא הקדוש, הוא כותב את זה. כן? אומר בעל התניא, טובה הוא להם יותר מאילו היהודים את השם בהתפשטות הגשמיות. ומאותם איסורים נעשה אור גדול ונורא. הקושי הזה שבא לך לפרנסה, אחד האור כזה גדול בשמיים יהיה. אור ענק בשמיים יהיה. וכל הסתרים בישין יחזה מורעת במכאובים. כל הסתרה האחרה שבראת בעוונות שלך, כולם גלים חולים, נים חולים. כל המלאכים המחבלים שבראת בעוונות, כולם נים חולים. נים דלקות. למה? מתקיפות זה האיש בעולם השפל. איזה בן אדם. לא רב, לא מקלל, לא מאשים, לא מתנצח. מקבל הכל באהבה. כל זה השם יברך. מקבל הכל באהבה. כל באהבת השם. זה המזכיר של הדירה, לא מביא לו כסף. הוא גם צריך שלם שכירות. לא מביא לו, תבוא מחר, תבוא. ולא צועק, ולא מקלב, ולא מגביע את הכל, ולא משתגע. מאמין, בוא נשא עולה, מה נעשה? גם הצער הזה לטובתי. גם הצער הזה לטובתי. קבל הכל באהבה. ידעו לכם, רבותיי, זה כתר שם טוב, אומר השם ישמול מסוכות שוב. זה יותר מלהיות גדול הדור זה. זה יותר מכתר תורה זה. והקדוש ברוך הוא מעריך אותך בשמיים, כמו רבי ישראל בעל שם טוב. קבל את זה. לא מדבר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. צריך להאמין בשם יתברך, זה לטובתי, זהו. זה התרופות שלי. זה מרפא את הנפש שלי. כל תרופה היא מרה. אין תרופה מתוקה. כי אני השם, הופך. איך אני מרפא? על ידי מרירות שאני שולח לך. אתה מקבל את המרירות. אחד יש לו מרירות עם אשתו. קשה לו איתה. קנטרני. רגזני, לא רב איתך, קבל הכל באהבה, הכל בהסכמה. זהו, זה מה שהשם רוצה. לא מגיע לי אישה יותר טוב. זה מה שמגיע לי. אם הייתי יותר טוב, השם היה עושה לי יותר טוב. לא טוב אני. לא עושה מריבות, מביא מכשיר אהבה ואחווה ושלום ורעות אמה. מראה רוח שמחה, לא מראה שהוא עצוב, מורמר, זה שמח בבית, זה יופי. דע לך, אתה יותר ממי שלומד תורה בהתפשטות הגשמיות אתה. בשמיים מסתכלים עליך אחרת, מסתכלים עליך בן אדם. מסתכלים עליך אחרת. ואומר רבנו בעל קו הישר, רב קם דובר, יש שאדם לא מוכן לקבל. למה שאני אקבל? מה, אני עשיתי למישהו רע בחיים? אני בעל הכי טוב בעולם, אני עובד הכי חרוץ. מה, למה אני ככה בזיונות מהמנהל שלי, מהצעם? למה? אומר הרב,
אם האדם מקבל באהבה ומשים מליבו, כי לא לחינם שלח עליו הקדוש ברוך הוא איסורים, כי הקדוש ברוך הוא לא עבידין בלא דין. הוא מתחרט על העבר ורואה לתקן מה שקלקל. חוזר את נשמתו ומהירה יותר ויותר. שמה שלך קבל כזה אור עכשיו? אור זרוע. איזה אור בא לך הנשמה. ביר אלוהים את האור כי טוב. אבל אומר הרב, אם אדם אינו מקבל האיסורים, הוא מבעד באיסורים. לא, אני אראה לו מה זה, אני אחנך אותה, מי שתגיד לי, מה פתאום? מה השותף הזה חושב את עצמו, אני עובד פה אתיופי במקום, אני אראה לו מה זה, אני אראה איתו. הוא רב איתו, לא מקבל את האיסורים. אומר הרב הקדוש, אם האדם אינו מקבל את האיסורים, הוא מבעד בהם, לפי זמן הולכים האיסורים ממנו, ולאחר מכן חוזרים ובאים עליו בחוזקה ומאבדים אותו מן העולם. בסדר, אתה יכול לרב איתו. אולי רב איתו, אני אראה לו מה זה, לא מסכים, לא מקבל. תפרק את השותפות, אני לא מוכן, מה זה, מה, מי, מו, מה. הוא נושא, אתה תנצח עכשיו. 1-0 טובתך. 1-0 טובתך. מה, הוא יקנע, הוא זה, יתקפל, טוב, הכל טוב יפה. אז עליך זה יחזור אליך עוד מעט, כזה מסה, שזה יאבד אותך. והוא עליך כלאי הברמין. למה לא קיבלת? לא קיבלת את מה שהבאתי לך. אדם צריך לדעת לקבל, רבותיי. זה השם הטוב של היהודי הזה. זה השם הטוב. מקשה תעשה המנורה. מקשה. קוש. לכן אומר רבי אליעזר פאפו, זכותו תגן עלינו. אומר, בעל הפה ליועץ הקדוש. ואין אמת שהקדוש ברוך הוא מתרצה ברחמים, מתפייס בתחנונים. ואפילו מראה תשובה בליבו נעשה צדיק כמו. אבל צריך איסורים. לתאר את אשר פגם ולחלי המקטרגים שנבראו. מה נעשה שמקטרגים? צריך מעט איסורים, מעט. משהו מידתי, לא, בלי כלום אי אפשר. משהו קטן ניתן לך, לא משהו גדול, ככה. משהו שאתה יכול לעמוד בו. אם אני מביא לך את זה, אתה יכול לעמוד בזה, אומר השם. אני מביא לך את זה. קבל את זה. אז אומר פלא יועץ, מי שאומר, אני מקבל השם. קבל עם חיוך. הכל טוב, לא קרה כלום, לא הולך בוכה, מה רע לי, נמאס לי, מה אני רוצה. רוצה לברוח, נמאס לי, לא רוצה, כן רוצה, לא. אה, בסדר, יש קצת קשה, קצת כואב, אז מה קרה? אחד סוחב כאב, אחד סוחב בעיה, אחד סוחב חוב, אחד סוחב איזה... כל אחד, מה שהשם רועד לפי הצורך שלו. אחד בא אליי, אומר לי הרב, אני מפרנס, עובדתי מתווך, עד שאני מפרנסן, שמה יוצאת לי. אשתי גם עובדת, מביאה 5,000, 4,000 נותנת לאמא שלה. אני אומר, למה נותנת 4,000 לאמא שלך? אני גם אומרת, תשלמי חשמל, תעזרי לי. לא, אל תתערב לי במשכורת, אתה רוצה, תעבוד עוד עבודה. אני אומר, לא רוצה אותה, רוצה להתגרש, די. מה זה לא נכנעת לי, בעלה? מה זה תעבוד במשכורת? מה, תעזרי לי, מה, את אוכלת בבית הזה, את שותה פה, את נה. אנחנו זוג. היו לי בשר אחד. לא רוצה אותה. תעשה גט, יאללה. תקרא לנו, תחתוך. איש לא או לא ישראל. זה, תלך לחיים שלה, תלך לחיים שלי, נגמר, די. מטפלת בילדים,
בטח, מה את הנשמה נותנת לילדים? מה לילדים נותנת? רק את החיים שלה רק לילדים. שבת עושה? מה זה שבת? 20 סלטים על השולחן בשבת. נדע שאומרים? בטח, הרב, מה? דיינו! מה חזל צעקו? דיינו! מספיק, לא צריך לצאת כלום בחיים. דיינו! די! קיבלתי מה צריך, נגמר. דיינו! שמגדלות את בנינו, מציל אותנו. לא צריך לצאת כלום מזה. אז מה, אני אסבול את המירות הזאת? כן. הרב, אתה היית סובל את זה? הייתי אומר, לא. אמרתי לו, לא. אז למה את צריכה לסבול? כי השם הביא לך את זה, אתה יכול לסבול, אני לא יכול. את האיסורים שלי, אתה לא יכול לסבול. את הניסיונות שלי, אתה לא מסוגל לסבול. כל הקדוש ברוך הוא מנסה אותו, מה שיכול לעמוד בו. אין הקדוש ברוך הוא ניסיון לאדם, כן יכול לעמוד בו. השם יודע מה המורכבות של הנשמה שלך. אתה יכול לעמוד בזה, אני לא יכול לעמוד בזה. אתה יכול לעמוד בזה. את הניסיון שאני עובר, אתה לא יכול לעמוד. דקה אחת היית מתפרק. אבל אם השם הביא לך את זה, אתה יכול לעמוד בזה. השם לא יביא לך ניסיון שאתה לא יכול לעמוד בו. אין דבר כזה. אז מה נעשה הרב? זה כלום. איך תגיד לה, אני אוהב אותך, הכל בסדר. תני לי אמא שלה חמש גם אם את רוצה. זה ניסיון שצריך לעמוד בו, אני אעמוד בו. צריך להיות בדוחק, אחרי בדוחק נגזר, אלא לחיות בדוחק, מה נעשה? יחלץ עני בעוניו. יחלץ אותי מאיזה אסון הזה. מה הוא זה? אני חושב שאת לא צודקת, אבל את חושב שמה שהשם החליט שעשה. ונקרא אדם שיש לו קטר שם טוב, ידעו לכם. בשמיים אחד כזה, נשקים אותו כל היום. כמו מזוזה מנשקים אותו בשמיים. זה יותר מקטר תורה הזה. תיקח אדם, כולו יודע את כל התורה בעל פה, זה יותר ממנו. גם הזה מקבל את היסורים באהבה. בצדקה, מצדיק עליו את הדין, זה אמת. זה אמת. זה נכון. ואם קיבלה מה שכרו, ירא זרע, יאריך ימים, חפץ השם בידו יצליח. וואי, וואי, אם קיבלת את מה שהבאת לך, השם, איזה, איזה, איזה תשלומים אני אשלם. תראה איזה השם, איזה רופא. אתה הולך לרופא, אתה משלם לו. הוא נותן לך כדורים, הרי אתה משלם גם על הכדורים, אתה משלם. בא שאומר, אני אתן לך כדורים, הורים, אם אתה תקבל אותם ותשתה אותם, אני אשלם לך ששתית אותם. בשמך השם, איזה אלוה טוב זה. איזה אלוה טוב זה. הוא שולח לך מרירות, ולך את שתי אותו, תקבל בני מתנות. ואם קיבלה, שואל את הגמרא, מה שכרו? מה זה מסחרו? הוא צריך לקבל איסורים לעל עוונות שהוא עשה. מה זה מסחרו? בסדר. זה שהוא עשה עוונות, קיבל איסורים, זה קיבל באהבה, הוא צריך לקבל איזה פרס, פרס. עומד שמשון הגיבור, אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי ונקמה אחת משתי עיניים פלישתים, תשלם לי שכר. אומר רבי ישראל סנטר, מה שאני לך עושה? הוצאתי לך את העיניים כי חטאת בעיניים, מה זה? מה, קיבלתי את זה באהבה, השם? קיבלתי באהבה, אתה צריך לשלם לי. כשאתה בא, השם, השם, תראה מה זה. יהודי הולך עובר עונש מהשם, קבל את זה באהבה, שאומר, אני חושב של בך עכשיו. עכשיו אני אשלם לך, למה קיבלת את זה באהבה? יש דבר כזה בעולם, תגידו לי. יש דבר כזה בעולם? זה כתר שם טוב. אני לא מתלונן, לא רע, מקבל את זה, זהו, זה מה שצריך להיות. זה התרופות שלי. אם לא יקבל, אומר בעל קו הישר, ילכו היסורים עכשיו. עוד כמה שנים יחזרו לך, איזה חבילה אחת. שם מרחם. לא תוכל לעמוד בהם. תאבד צלם אנוש, תאבד. צורה של בן אדם כבר לא ילך. למה? לא קיבלת את הדברים הקטנים שהבאת לך. קבל הכל. אומר רוחיים הקדוש, זכותו תגן עלינו. בחיים בן עתר.
והנה על פי הדברים האמורים, האיסורים הם מקרבים ענפי הנשמה שהיו רחוקים משורשם אל השם. אדם מתרחק מהשם, מה מקרב אותו להשם בחזרה? הבעיות הקטנות שלו בחיים. מקרב אותך בחזרה להשם, שאתה מקבל את זה באהבה, והנה התקרבת להשם. אהבת להשם. אחת אמרה לי, הרב, בעלי יעבור 100 פעם ליד הקיור, אף פעם לא יעשה כלים. 100 פעמים יעבור ליד הקיור, בקיור, מה, אני מטפלת בילדים, אני... טוב, תעשה כלים פעם אחת. לא יעשה כלים. פחזה ולהיה מלא, בחיים לא יוריד אותו. אין. בחיים לא יוריד אותו. איזה אדם זה? לא אכפת לו ממני. ראיתי 3 ילדים קטנים, תקלחת, עוד דבר. טוב, תצא מה, תיקח את הפח זבל איתך, תראה פח זבל. מי יצא פח זבל הזה יריד? יבוא אליהו נביא, יוריד אותו. בחיים לא יוריד פח זבל. בעל טוב, ירא שמיים, פרנס, עובד השם. כן. אז מה נעשה עם הזה? תגידי לו יפה. בדרכנו, מה לך הלך? לא, הלך זה רצון השם. השם רוצה שלך לא יעזרו. ככה השם רוצה. תגידי לו פעם, פעמיים תורה. איך אומרים? הוכיח תוכיח, לא תיסע על הבית. אל תפגעי בו. תגידו, מה זה? איזה בן אדם אתה? איזה לב יש לך? ‫אמר לי, איך אתה צדיק, איך אתה טוב? ‫רק תעזור לי קצת, ‫עשה קצת כלים. ‫שמע, שמע, לא שמע, ‫זה רצון השם. ‫לך השם רוצה. ‫מגיע לי צער. ‫מה השם מחליט לי בבית, ‫בתוך הבית להביא את הצער הזה? ‫מה נעשה? ‫עדיף, יקבלי הגב, ‫יקבלי הכתף, ‫בלי מגרנות. מה עדיף? זה בחורה אחת אמרה לי, הרב, החברה שלי בפנימיה, איזה מבולגני, איזה, מה אוכלת, מה שאותה לא מנקה, הכל זורקת. ואני איך מסודרת, הרב, אני לא אוכל לסבול את זה כבר. זהו, אני רוצה להגיד שאני לא רוצה שתהיה איתי בחדר. אתה יודע, אל תעשי את זה, אתה יודע מה? תפגעי בה, אז מה, אני לא מסוגל לסבול, תשמעי. את רוצה כאבי ראש יבוא לך? כל יום כאבי ראש, כולם מגרנות. תוכל לעבור צער, השם, איך לעשה לך את הצער? נביא לחברה לחדר שהיא מבולגנת, עם... ואת תסדרי כל היום. תעליבי אותה, תפגעי בה. סור. תגידי לה, מה זה עזר? לא עזר, לא עזר, מה לעשות? אז זה אומר רוחיים הקדוש, והנה באמצעות ההפצרות שהפציר השם במשה רבנו בשליחות השם למצרים גרם להתרחקות ענף אחד מענפי נשמתו משורשה. משה רבנו, כמה השם ביקש ממנו, לך תיגע, לך תיגע, לך, לא, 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 לא. מה קרה? הנשמה שלו התרחקה מהשם של משה רבנו. ענף אחד משורשי נשמתו התרחקה מהשם. ולזה כל עוד שלא קיבל העונש, הפגם עומד במקומו והרחוק עודנו מרוחק. אומר רוחיים הקדוש, אתה לא יכול להתקרב להשם בלי עונש, בלי צער, אין. הנשמה שלך רחוקה, אתה משה רבנו מדבר עם השם, עולה להר סיני. אין, הנשמה שלך יש לך חלק מנה רחוק מהשם. לזה, בשעת תכלית הדבר הודיעו, כי בזה יהיה מתקרב הרחוק. והוא אומר, אתה אקרב אליך את אהרון אחיך. פירוש, אקרב לעצמך, פירוש לבחינתך, שרחוקה באמצעות החטא ההוא. מתכוון השם להודיעו כי זה תיקונו. כי הכהונה למשה הייתה למנה, ולצד שמאל ללכת בדבר השם, חרה בו השם והסירו מגבירת הכהונה. מה עשה השם? איך צער את משה רבנו? איזה צער הביא לו? אתה צריך לקבל את הכהונה.
אתה בנית את בית המקדש, אתה צריך להיות הכהן. אתה צריך להקריב את הקורבנות, אתה הכל, אתה צריך לכפר על עם ישראל. ולמה אתה לא מקבל את זה? אני לוקח לך את זה. אתה יודע למה? כי אתה הכעסת אותי במצרים, שאמרתי לך, לך תגלה את עם ישראל. אז אומר רוחיים הקדוש, ויסירו השם מגבירת הכהונה. והצער הזה שהיה למשה רבנו, הקריב את הנשמה שלו בחזרה לשם. זה נקרא, ואתה הקריב, אליך. מה זה הקריב אליך? תקריב את הנשמה שלך על ידי הצער הזה. לפעמים אדם לוקחים לזה תפקיד, היה גבאי לקחו לו, היה חזן לקחו לו את החזנות, היה תוקע בשופר לקחו לו את זה. הצער הזה מקריב את הנשמה שלך לשם. לכן, אל תעשים, אל תקצוף על אנשים, אל תדבר לשון הרע, אל תגיד פה אנשים כפויי טובה, אל תדבר שטויות. קבל את הצער הזה באהבה. קבל אותו באהבה. זכות הצער הזה, הנשמה שלך מתקרבת לשם יתברך. אי אפשר להתקרב לשם, רק על ידי צער. אשרי הגבר תייסרנו יד. קבל את זה. מה אדם אומר? לא, אני לא מוכן, מה זה פה? אני חזן 20 שנה פה, תיקחו לי את הקריאה התורה, תיקחו לי... שאתם לקחת לי ועד אלון, מה שאתם רוצים. לא קרה כלום. בסדר גמור. קבל, השם החליט ככה, שיהיה ככה. מה שהשם רוצה, אני מרוצה. אני מעדיף שלא אתם רוצים, אבל... זהו, אפילו משה רבנו לא יכול להתקרב לשם, בלי שיקבל את הצער באהבה. תהיה מי שתהיה בעולם. קבל אותו באהבה. התקרבת לשם. התקרבת לקדוש ברוך הוא. ובאמצעות האיסורים מתקרב הרחוק, ועל זה ישמח הלב כל משכיל. מי שיש לו שכל צריך לשמוח ומרוחם. על זה ישמח הלב כל משכיל. יופי, אני עובר צער, אני אקבל אותו באהבה. לפעמים אשתו עושה לו ברוגז, לפעמים. קבל את זה באהבה. פעמים אחד מחר לו דירה, מצער אותו, וואי וואי וואי, עד שמעביר את הכסף, עד שזה... מה לא עושה לו? וואי, חוזה, אדוני, רתם לו חוזה, התחייבת. ואז ב-14 לחודש, אנחנו כבר ב-14 לחודש אחרי זה, אתה... כן, מחר, כן. קבל את זה באהבה. אמרו, אני אבטל את החוזה, אני יכול עוד לסבול את זה, סובל את זה. סובל את זה, כל שאני לא חב לאחרים, לא מפריע לאחרים, אני אסבול את זה. סובל, מגיע לי הצער הזה. סובל. קבל הכל באהבה. כן? והצער שיגיד הכתוב של משה ורוחם הכתוב, כי ראה גדולתו ביד אהרון ובנה. והיה מיועד לי התפקיד הזה, וואי וואי. בונו שעולם, אני רציתי לשרת אותך. ישמע קולו בבואו אל הקודש. אומר רמב"ן הקדוש, שמו לכהן הגדול פעמונים, שהסתלקו משם מלאכים הקדושים שעה שהוא נכנס. שיפנו מקום למשרת השם. המלאכים בורחים. רואים את הכהן הגדול. שרבנו אמר, אני רציתי את זה. אני בניתי את המשכן, אני התאמצתי. כן, מה נעשה? מה נעשה? אתה צריך לעבור צער. למה אתה ציערת אותי? איפה? במצרים. שבע ימים אני צריך להתחנן אליך, לך תגלה את עם ישראל, תגלה את עם ישראל. שבע ימים? אתה מסרב לי? הלכה, חשבונות טובים, נכון, הכל טוב, אבל... והיא חרף השם במשה. הלאון אחיך לוי.
ורעך ושמח בלב. לכן חשוב שכל מן יהודי יודה לקדוש ברוך הוא, יגיד ישר תודה לשם, מה קורה לו, מה עובר עליו, משנה מה, ראש העולם טוב, אז תבטא איזה, יהיה שמח בחלקו, להאיר פניו לכל אדם, יהיה מנורה תאורה, יהיה מנורה תאורה, יהיה שם טוב, שם טוב זה מעל תורה, תדעו לכם, מעל התורה זה. כתר שם טוב עולה על גביהם, עולה על הכל זה עולה. על הכל זה עולה. אדם יש לו שם טוב. מה זה השם טוב? מה שיוצא מהמרירות. מה שיוצא נהורה דנפיק מחשוכה. מתיקות דנפיק ממרירה. מתיקות שאתה עושה ממר. אבל לך מה שאומר, אתה עושה את זה מתוק. לפעמים ילד עושה חצרות, לפעמים ילדה עושה חצרות. קבל את זה באהבה, מחייך. זהו, זה רצון השם. השם יתברך יעזור בעזרת השם. נזכה תמיד לקבל הכל באהבה. נזכה לכתר תורה, כתר כהונה מלכות וכתר שם טוב. בעזרת השם. רבי חנניה בן עקשיא.